מה קורה? בובי! אה, כן, זה יותר חמוד. נכון, אז זאת הייתה הכוונה כנראה גם של מסי, יצא לו בובו במקרה. אורי, הפעם אתה עם המספרים הכי מעניינים של השחקנים שהגיעו לחצי הגמר, אין לך יותר מדי ברירה, כי זה השחקנים שנותרו לך גם. בדיוק, אבל מי שנותר זה מה שמעניין, כי המונדיאל הזה כבר זכה לכינוי מונדיאל ההפתעות, וזה כמובן משפיע על השחקנים, שאנחנו נראה על הדשא בשני חצי הגמר, שים לב לזה, מתוך 20 השחקנים הכי יקרים לפי אתר טרנספר מרקט במונדיאל הזה, 18 שחקנים כבר הודחו, לא יהיו בחצי הגמר, נשארו רק שניים שהצליחו לשרוד, זה קיליאן אמבפה ואורליאן שואמיני, שני הנציגים של נבחרת צרפת. אז איך נראית רשימת חמשת השחקנים הכי יקרים בחצי גמר המונדיאל הזה? לאוטרו מרטינס של ארגנטינה, תופס את המקום השלישי עם שווי של 75 מיליון, חכימי ממרוקו במקום הרביעי, ואת המקום החמישי עם שווי של 60 מיליון, חוגגים, לא יודע אם חוגגים, אבל כרגע הם חולקים, דמבלה, קונדה, קומן מצרפת, והבלם גוורדיול של קרואטיה, שעליו נרחיב עוד מעט. אז אני רואה קצת נציגים של ברצלונה ברשימה הזו, ובתחילת הטורניר סיפרת לנו שברצלונה היא הקבוצה ששלחה הכי הרבה נציגים למונדיאל, אז כמה נותרו להם בחצי הגמר? רק שניים. זהו? שניים, כן, מתוך 17 נציגים, היו להם הכי הרבה, רק שניים, ומי שבעצם מגיע עם הנציגות הנכבדת ביותר לחצי הגמר, היא ביירן מינכן, עם 6 נציגים בסך הכל, אתלטיקו וסביליה, כל אחת מהן חולקות את המקום השני עם 5 נציגים לכל אחת, דינמו זגרב, עם 4 נציגים, כולם כמובן מנבחרת קרואטיה, ואחרי זה אנחנו רואים ביחד את ריאל מדריד, פריס סן ז'רמן, טוטנהאם, יובנטוס ווידאד המרוקאית, עם 3 נציגים לכל אחת, אז ברסה אמנם לא נכנסה לרשימה הזו, אבל הליגה הספרדית היא הליגה ששולחת הכי הרבה שחקנים לחצי הגמר, 22 נציגים בסך הכל. מרשים, שווה לשדר את הליגה הזאת. כן, בורי, ננסה את זה. נעבור למלפפונים, שוב לא נשארו לך יותר מדי, אז מי בכל זאת כדאי לשים לב אליהם בחצי הגמר? כן, אז יש לנו מלפפון אחד שאומנם הוא לא שם גדול, אבל הוא כוכב עולה, וזה יושקו גוורדיול, הוא הבלם של נבחרת קרואטיה, מדברים עליו בלי סוף מתחילת המונדיאל הזה, כמעט בן 21, משחק ברדבול לייפציג, מככב במרכז ההגנה. גם ברדבול הוא משחק עם המסכה או רק במונדיאל? רק שהוא נפצע, מה שנקרא. הוא ינסה לעצור כמובן את לאו מסי וארגנטינה בחצי הגמר, רק לפני שנה וחצי, שים לב, לייפציג קנתה אותו מדינמו זגרב, אפרופו דינמו זגרב, ב-19 מיליון אירו. זה גם היה הערך שלו בזמנו בטרנספר מרקט. אבל מאז, היכולת שהוא הציג גרמה לערך שלו לנסוק עד כדי כך שהוא הוכפל פי 3 עוד לפני המונדיאל. כלומר, הערך שלו הגיע ל-60 מיליון אירו עוד לפני תחילת המונדיאל הזה. צ'לסי היא סומנה כמועמדת הבחירה לקלוט אותו, אבל היכולת הנהדרת שלו עלולה לפתח קרב גדול סביבו. יש עוד קבוצות מאנגליה שמעוניינות בו. ריאל מדריד, למשל, הוא עצמו אמר עליה שהיא הקבוצה שהוא חולם לשחק בה, אז עדיין לא ברור לאן הוא ילך, אבל לייפציג כנראה תעשה יופי של אקזיט עליו. טוב, שיהיה לו בהצלחה כמו לשאר המלפפונים ששמת עליהם עין. אורי רייך, תודה רבה. תודה, בובה.